פתחנו במנגינה ארמנית שכתב ארדינג'אן ונגן אוד מארמניה ואולי זיהינו את השיר, החמישייה הקאמרית השתמשה בזה בזרועות התוכנית. אנחנו ממשיכים עכשיו, אנחנו נצא למסע במדבר סהרה. פאול קואלו כתב ספר שנקרא האלכימיסט, וזה מסע של האלכימיסט ממרוקו למצרים, לפירמידות. והקטע מתחיל עם דמדומים בנווה מדבר במזרח מרוקו, ויש כל מיני רכסים וחיות וכולי וכולי, ויוצאים למסע. הקטע נקרא Desert Ship, זה קטע שאני כתבתי, שזה Desert Ship, ספינת מדבר שזה גמלים, זה מאוד ציורי. Thank you.
אנחנו לוקחים אתכם לברזיל, לבוסנובה, וזה קטע שאורגינלי, שאיגור חודרקובסקי, סופר שלנו, כתב, נקרא Eyes of Love. Thank you.
שלי שחי 14 מיליון שנה באפריקה וקראו לו אסטרלופיתיקוס אפריקנוס אירקטוס. Thank you.
שאני כתבתי בהשפעתו של אסטור פיאצולה, ואנחנו הולכים לנסים לארגנטינה, ארץ הטנגו. זה נקרא פיאצה פיאצולה. Thank you.
צפונה לקובה. ואנחנו נגיד משהו ש... צ'אנו פוזו, שהיה פרקשניסט מקובה, עם שיתוף עם דיזי גלספי, הם כתבו את מנטגה. Manteca. Thank you.
בקובה, אז אנחנו נשאר בקובה. ואנחנו נגן קטע שנקרא ממבו אין, שכתב מריו בוזה, קומפוזיטור קובני ידוע, אולי בארץ לא כל כך מכירים אותו, אבל הוא כתב הרבה דברים. אז ממבו אין.
חוזרים למולדת, מרוקו. ואנחנו נגן את דין אללה. Thank you.
Thank you.